אהלן, שלום לכולם. אני רועי, Principal Solution Architect ו-Engineer בקאושבס ישראל. שנה שביעית כבר. דבר ראשון, תודה ל-Red Hat ו-OpenShift ככה על האירוח הנפלא פה. היום אנחנו נדבר על איך להשיג Operational Scalability עם קאושבס ו-OpenShift בקלות. אנחנו פה נדבר על קאושבס, מה זה הדאטאבייס הזה? על האופרטור של קאושבס שעוזר לנו פה להשיג את ה-Operational Scalability, וכמובן על OpenShift ויחד עם קאושבס. אז מה זה קאושבס? קאושבס הוא דאטאבייס אופרטיבי, מהיר, סקלבילי, שנותן לכם ביצועים ב-Sub-Millisecond Response Time, מבוסס JSON ביחידת מידע הבסיסית שלו, עם קור מאוד מאוד מהיר, קור מאוד מאוד חזק, שנותן לכם שירותים רבים. אחד השירותים שהוא נותן, בנוסף לזה שהוא יכול לעשות כי-value מאוד מהיר, זה עבודה בשפת SQL, וזה משהו שמאוד מייחד את קאושבס. אנחנו יכולים לעבוד ב-SQL, כמו שאתם רובכם מכירים, סלקטים, ווירים, אורדר ביי, גרופ ביי, בתוך קאושבס, בצורה מבוזרת, distributed, memory first architecture, בלי יותר מדי מאמץ, לתשאל את הדאטאבייס ולקבל ביצועים מאוד מאוד גבוהים. אם זה עבודה מול key value או SQL, אנחנו עוטפים את הדאטאבייס בהרבה מאוד סרוויסים. אנחנו יכולים לעבוד גם, בנוסף, אם אתם רוצים לתשאל את הדאטה עם full text search למשל, כי אתם לא צריכים משהו שהוא exact query, אפשר גם לתשאל את הדאטאבייס עם שאילתה וטקסט חופשי. למשל, אם אתם רוצים לחפש טקסט, למשל, המילה מלון, בתוך הבליל של הדאטה שיש לכם, בתוך הדאטאבייס, אפשר לעשות את זה בקלות. עכשיו, דאטאבייס אופרטיבי, כמו קאושבס, נועד בשביל העולם החדש, אפשר להגיד את זה ככה, כבר עולם ישן, זה כבר לפחות 10 שנים, אבל עם המון המון פעולות בשנייה, שצריכים לספק את המידע שלכם ללקוחות כמה שיותר מהר, כלומר, ב-latency מאוד מאוד נמוך. אבל לפעמים גם צריך לעבוד בצורה יותר אנליטית על המידע שיש לכם כבר באותו דאטאבייס, ואתם לא רוצים להעביר אותו לדאטאבייס אחר, נגיד לספארק, אתם לא רוצים לשלם את העלות של המעבר לפלטפורמה אחרת. אז קאושבס, מנוסף לזה שהוא נותן תשאול key value מאוד מהיר, תשאול סיקוולי, נייטיב מאוד מהיר, שאנחנו קוראים לו ניקל, וגם full text search, יש עוד נדבך בסט השירותים השונים שקאושבס מכיל, שנקרא אנליטיקס. פה אתם יכולים לבצע גם שאילתות סיקוול, ארוכות טווח, מהירות מאוד באופן יחסי, למה שאתם צריכים, אם אתם רוצים לתשאל את כל הדאטה, לעשות קראנצ'ינג והמידע ואנליטיקות, נגיד על טבלו. אז קאושבס הוא טולבוקס שפותר הרבה מאוד בעיות. איך הוא פותר את זה? באמצעות עקרונות ששאלנו מעולם המייקרו סרוויסים ויישמנו אותו על הדאטאבייס. קאושבס הוא הדאטאבייס אולי היחיד שלוקח את הדאטאבייס ומפרק אותו להרבה מאוד חלקים. הוא highly distributed. קאושבס הוא דאטאבייס מאוד מאוד distributed. כלומר, כל בר שאתם רואים פה זה נוד. וכל צבע שונה זה סרוויס שונה שעטוף בתוך קאושבס. אם אתם רוצים עכשיו, למשל, לעשות מיליוני פעולות key value בשנייה, פעולות מאוד מהירות של אור של אחד, ואם אתם רוצים לעשות מיליוני פעולות key value בשנייה, ובנוסף אלפי פעולות SQL בשנייה, ואלפי פעולות full text search בשנייה, אפשר לעשות את זה אם אתם לוקחים את הסקייל הנכון ל-use case שלכם. עכשיו, זה מאוד קל לעשות את זה. קאושבס תומך בסקייל אאוט בצורה אינדיבידואלית, ו-shared noting בין כל אחד מהסרוויסים. כלומר, אפשר לשים שני נודים לדאטה למשל, 4 נודים לפול טקסט סרצ' אם אתם צריכים יותר ביצועים או יותר מידע בפול טקסט סרצ' אנג'ן שלנו. עכשיו, אנחנו קוראים לזה multi-dimensional scaling, כי אפשר לגדול את כל סרוויס בצורה מאוד מאוד טובה ומהירה. זה גם מאוד מתאים לעולמות הקוברנטיס, ששם אנחנו עובדים בצורה נייטיבית, גם ב-OpenShift וכמובן גם על נייטיב קוברנטיס.
אז למה זה מתאים? כי כמו שראיתם מקודם, כל נוד הוא אינדיבידואלי. כל נוד יכול לגדול, כל נוד הוא סט של סרוויסים שיכולים לגדול בצורה אינדיבידואלית. עכשיו, קוברנטיס מאוד מאוד אוהב את זה, כי זה מאוד קל להגיד לו אחר כך, אוקיי, תקשיב, תגדיל את הסט הזה של הסרוויסים בצורה כזאת, תגדיל את הסט השני של הסרוויסים, למשל, דאטה סרוויס ל-X נודים. גם מאוד חשוב לזכור שעובדים עם קוברנטיס, עובדים עם אופרטור. קאוצ'בייס היא אחת החברות הראשונות בעולם ה-NoSQL, אם לא החברה הראשונה, שיצרה אופרטור לקוברנטיס, אוקיי? בעולם ה-NoSQL. למה זה חשוב? א', צברנו המון ניסיון באיך לעשות את זה כמו שצריך. ב', אופרטור זה דבר מאוד חשוב. תחשבו על זה כמעין DevOps guy, מאוד חכם, שלמד הרבה שנים, ויודע איך לעבוד מול הדאטאבייס, במקרה הזה, קאוצ'בייס, בצורה מאוד מאוד אופטימלית. אז אתם לא צריכים לדעת עכשיו וללמוד את הדאטאבייס ואיך לתפעל אותו. אתם צריכים לדעת לתפעל את האופרטור. עכשיו, אופרטור בסופו של דבר זה רק תוכנה בין ה-API של קוברנטיס לבין ה-API של קאוצ'בייס, אבל הוא עושה את זה לפי כל ה-best practices. אתם אומרים לאופרטור מה לעשות, והוא עושה. ו-OpenShift נותן עוד נדבך ומוסיף יכולות management, יכולות UI ויכולות אחרות נוספות, אין ספור, על גבי הקוברנטיס. אבל מה שחשוב לזכור, שאתם עובדים עם קאוצ'בייס, עם דאטאבייס שהוא מאוד סקלבילי, מאוד מהיר, וגם ב-memory first, חשוב מאוד שיהיה לכם משהו שמנהל אותו. האופרטור במקרה הזה יודע להתממשק עם אין ספור CNI ואין ספור CSI, חלקם רשומים פה על המסך, על השקף, אבל בנוסף, אוקיי, אבל בנוסף, זה למעשה האוטופיילוט שלנו. למה זה האוטופיילוט שלנו? כי הוא יכול לעשות גם להקים קלאסטר מאפס, גם להוסיף נוד, גם לעשות אפגרייד והכל בלחיצת כפתור. אפשר גם לעשות אקספורט לדאטה שלנו, עם, למשל דוקר קונטיינר שאנחנו מוסיפים עם פלוינט ביט, ואפשר לעשות הרבה מאוד דברים נוספים שכלולים בחבילה הזאת, ואם אתם רוצים, אנחנו בבוט שלנו, נדבר על זה בכיף, אבל באמת אפשר לעשות המון דברים פה. ככה. אז איך זה נראה? בצד שמאל פה, צד ימין שלכם, אפשר לראות את היאמל של הקוברנטיס. בקלות אפשר נגיד עכשיו, משני נודים לעלות לשלושה נודים, וקלות, גם אגב בצורה שהיא אוטומטית, באמצעות למשל אוטוסקיינינג שיש בתוך האופרטור, או בצורה ידנית, פשוט מוסיפים פה, מוסיפים 2 ל-3, וממשיכים לרוץ. תוך כדי on the fly אתם מקבלים קלאסטר יותר גדול. עכשיו, עם OpenShift זה הופך לי יותר קל. אפשר להקים את קאוצ'בייס על כל פלטפורמה, גם ככה בצורה נייטיב, אבל עם OpenShift אפשר להקים את זה, יש עוד שכבת אבסטרקציה שעוזרת לנו להקים את זה, אם זה בקלאוד ואם זה ב-on-premise. שכמובן אנחנו עובדים פה עם האופרטור. ולמה זה חשוב? כי נגיד ב-on-premise, יש לנו אין ספור קונפיגורציות שאנחנו יכולים לעבוד איתן. אין ספור, יש אין סוף CNI ואין סוף CSI. אז אנחנו פיתחנו self-certification tool שעוזר לכם להבין אם אתם קומפטיבילים עם ההארדוור שיש לכם. וזה משהו שהוא ייחודי ועוזר לכם להקים את קאוצ'בייס בכל סביבה שיש לכם נגיד ב-OpenShift או כל קוברנטיס קלאסטר אחר. עכשיו, אתם כבר משתמשים בקאוצ'בייס בהרבה מאוד מקומות, אם אתם יודעים את זה ואם לא, למשל אם אתם עושים בוקינג דרך נגיד אם אתם עושים בוקינג בכל מקום, למשל בבוקינג.com, אתם עוברים דרך חברה שנקראת אמדאוס. אמדאוס מנטרת כ-80% בערך מכל הבוקינג של חברות התעופה בעולם, וכל דבר כל פעם שאתם עוברים לשם, אתם עוברים דרך אמדאוס. למשל, אם אתם עכשיו שרקתם ב-Call of Duty בזמן האחרון למשל, אז אתם עוברים דרך בליזרד, דרך הבטלנט. כל היוזר פרופייל של בטלנט רשומים בתוך קאוצ'בייס, כתובים בתוך קאוצ'בייס. אם אתם למשל באמדוקס, אז אמדוקס משתמשים בהמון אופן שיפט והמון קאוצ'בייס, אלפי קלאסטרים שונים. אז אתם משתמשים כבר היום בקאוצ'בייס בהרבה מאוד תחומים בחיים, ותסתכלו את כמה לקוחות בכמה ורטיקלים. לסיכום, לקאוצ'בייס קפלה, זה הפתרון המנוהל של קאוצ'בייס, ואתם יכולים לגשת אליו בקלות, בקלאוד.קאוצ'בייס.קום, ולהקים קלאסטר ב-3 דקות. איך זה נראה? זה נראה ככה,
בכיף, אפשר לבוא, להקים קלאסטר, איזה גודל שאתם רוצים, לכתוב את השאילתות שלכם בסיקוול שאתם מכירים, או לעשות את הפתרון האחר שלכם, נגיד key value או full text search בתוך מערכת של Couchbase, וזה ממש מוזר. ותודה רבה, זה אמור להיות שקף של thank you, ותודה רבה, אני הייתי רועי כץ.